לא נתתם לי זמן לבחון מכונית, נתקעתם 811 לא משופרת, תודה רבה לכם! אין על מה! באמת אין על מה! טוב, בוא נבחור מכונית, היו לי שניות לבחור מכונית, יש לי עוד 811. יכול להיות וולטיק, ואני מדבר מניסיון. אני פשוט נותן לכולם מנסוע. אני לא יודע לאן אני הולך. אוו גאד. גל! אני הולך לקבל בראש. אוו מיי גאד. גל, יא זבל! היי שחר! היי. למה לדחות? היי שי. עכשיו שחר הוא המאסף. אתה אוהב אותי נכון? אני מאסף, אבל נרנת לא יהיה מאסף. רגע, מה? אין פה שתי דרכים, זה מה שאני. ביי. איך אתה שתכף אותי ימינה? ביי. לאן דוד פוש? אוהב אותך. בטח, בגלל זה לא דחפת אותו, נכון? דניאל מוד 3! אוהו, כמה אנשים נכנסים! רואים שי לירון! במחשב לא שמים עליי, למה אני לא מקליט במחשב? אתה דביל? בוא! אתה עוד אחד מהאנשים שמפספסים וולרייט למרות שהוא תקוע לך מול הפרצוף. לא! אני חיכיתי לכם, יבני זונות! התקופות השתנו. אתה גם דחפת אותנו למים. אותך, סתום דפה. טוב, אתה אוהב מים. אני עוצר, אני עוצר. אתם לא מתביישים להפסיד ל-811 נון קוסטום? זה גל. עדיין, ליאון תחכה. גל אפשר בולט נון קוסטום והוא יפסיד. ליאון? תעצור. אני כבר לא סומך עליך. סור, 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 סור! סור, אני לא עוצר! וואו, זה בא לי לגריע בשחר. פאק! אני על המסלול. אומייגאד. זה בערך פעם ראשונה בחיים שלי שהצלחתי לפגש את ה... שחר חבט אותי לצד השני של הלופ בלי שהייתי צריך בכלל לעשות את הלופ. אני נכנס כל כך בלון. אני צריך לעשות קטשאפ, אני צריך להיות מהיר כמו קיטה. אני נכנס בלון בכוונה עכשיו. למה? וואו, אתה חכה. לא לוקח, לא ממשיך את המרוץ. הוא אפילו לא ממשיך את המרוץ. אני לא ממשיך את המרוץ. הוא נוסע אחריכם. תגיד, אתה אוהב מים? ביי, ביי, מה קרה? הוא נפל, זה קרבה, יביש. ביי, שחר. אתם יכולים לחכות לי, האמת שאני לא כזה רחוק. קרבה, איזה פיש. קרבה, איזה פיש. בתכלס מגיע לך ככה. לא רוצה לחמם, אבל מגיע לך. תעצרו עוד פעם, בבקשה. היית מת. היי, גל. לא! ביי גל, לא הייתי צריך לעשות כלום. בואי, אני לא עושה כלום, אני נוסע. אני מסי שאתה, תראו עוד מעט כדורים. אתה נוסע בתוכי, שי. מה רע בזה? אוקיי, הולכת להיות תאונה, הולכת להיות תאונה, הולכת להיות תאונה. תתנגש פה. יש, שי, די, די. אני אזיין אותך. לא, אני לא אוהב את הטון דיבור הזה, לא. אני מצטער. היי! מר מושלם. האם ליאון יצליח? כל הלחץ עליו, אם הוא מצליח... לא יביא! אבל מגרד לו, אז הוא לא מצליח. הצלחתי. נכון, מגרד. גם אני לא הצלחתי, אני סולא 811 לא משופרת. כנגד כל הסיכויים. לא. עם ה-811, וגל עושה את זה! די כבר עם הוולרייט, אני לא יכול לעשות אותה. שחר, אי, אתה גאון. תחכו. שחר מגיע. מה שחר? הוא צמצם את זה? היי ביש! ביי גל! ביש! אומייגאד גל! ביש! שחר בקופי עליך! ביש! שחר צמצם את הכ... ולאו, אוקיי. קרמה? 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 מה קרמה? אתה זה שצריך לקבל ערימות של קרמה, חתיכת טמבל. העולם הלך לישון, הוא לקח פסק זמן. הוא לא מפקח על מה שקורה פה. מי? מו? מי דוחף אותי? מי? מי? מי רוצה לשתות מים? מה נזכר איתו? אני לא יודע, איידס כנראה. אני בתא מקום ראשון. זה מה שאתה אומר. ואני ולון באים לטפל בזה. שי, בבקשה יפה. יש לנו מטרה... פקוס אימא שלך. תודה, שי. מה תודה? אתה דחפת אותך. אתה נתקע בי, יוסף. אני דחפתי אותך, אתה אפילו צחקת אחרי שאמרת את זה, יוסף. הרגע, זה הוא מאחורי? כן. מה זה? למה אתה עושה את זה? זה קריאה לכלב. אבל היום לא כלב. אני קרוב אליו. אתה לא תעקוב אותו. קרוב אליי בקשר למה? בקשר לך, חבר מרוץ הבא. פאק יו! זה מה שקורה שמחכים... זה מה שאמרתי לאמא שלך אתמול בלילה. סתום את הפה! נא להתעצבן! סמה! אתה לא עושה דבר פסוט! מה, מה הפה שאחר כך מתעצבנים עליך? חתיכת חמור. סליחה, אתון. אתון. בכוונה, בכוונה לא משתיק עכשיו.
אתה תקבל מפה קי כמור. טוב את הפה, אל תיסו, אל תיסו, אני שם לו מיוט, אני שם לו מיוט, אל תיסו. מה אכפת לי? רגע, באמת לא, אני אל תיסו, אוקיי. אני וגל, בשאלה. גלו, גלו, גלו. תקשיב, אתם יכולים לחכות לי? אני לא נגד, מה, איך הגעתי לפה? אני נשבע לך שהייתה נוגעתי על זה שאני אהבתי אותו. אני אפילו לא קרוב אליך! אני 18 שניות אחרי שחר, והוא אחרות. לא, אני עזרתי לך, גל, אני עזרתי לך, אבל. אני אפילו לא יודע מה אתם עושים, אוקיי? אני בשבילי. לא, נפל דרך החור כי הוא רבט אותי. אני חושב שאת המירוז הזה אתה לא הולך להכניס. מעניין למה, אולי בגלל סטלין הזה או... שחר ראשון? כי אתה הרעת אותי. ושי אחרון? כי הייתם שלוש התחלות גרועות היו. אומייגה, תעצרו כולם, תעשו לו קיקבי. פשוט ניסה לחסום אותי, עד כמה הרבה צונן! היי לא. מה? אוקיי, אתה מקקתם, אוקיי, תודה. מקקתם. סקנד פלייס! אם נהנתם, לא לשכוח לחוץ על כפתור עליי כדי שאני אדע להכין לכם עוד סרטונים מהסוג הזה. ואם אתם רוצים עוד תוכן, לא לשכוח לחוץ על כפתור הסאב כדי לקבל עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש. אני הייתי שי לירון, וזהו, עד הפעם הבאה.